מוזיקה זה גלגלצ. גלגלגלגלצ. בא לי לספר עכשיו הכל על הפחד שגדל אצלי בראש. יש בלגן גדול, יש ברדיו שיר יפה, הלוואי שיום אחד מישהו יחשוב עליי דבר כזה. אבל אין אף אחד, עוד רגע סוף היום, וכבר שבוע לא יצאתי מהבית. ומה בסך הכל אני צריכה עכשיו כדי לא ליפול מהרגליים? רק מישהו אחד שיראה אותי ככה.